שלום לכם, בוקר טוב, יום חמישי, י"ג בתשרי תשפ"א, הראשון באוקטובר, או אחד באוקטובר, תלוי איך אתם מסתכלים על זה, שנת 2020. אנחנו כאן כדי לספר לכם מה צפוי היום, כאן אצלנו בערוץ כנסת. אז כפי שאתם כבר מכירים, פחות או יותר בעל פה, מיד בשבע וחצי אני אהיה איתכם בציוצי בוקר, עם כל הציוצים שעשו את היממה האחרונה, עם קטעי הווידאו שהפכו ויראליים וכותרות העיתונים. ומיד אחר כך, בערך ב-7:45, אולי לפני אפילו, יניר מטווח היום עם חברי הכנסת דוקטור שלמה קרעי מהליכוד. ב-8 נהיה עם בוקר טוב כנסת, בעצם נביא לכם את החדשות המרכזיות של הבוקר הזה, בין היתר, קבינט הקורונה שהתכנס אתמול, אישור בממשלה של התקנות לשעת חירום, קרי הערכת הסגר בעוד 4 ימים, ועוד דברים מן הסוג הזה. השר יזהר שי יהיה איתנו ויאמר דברים מאוד מעניינים, הקשורים בדברים ששמענו מתוך קבינט הקורונה אתמול, הקרב, שוב הקרב, שנראה לכאורה אנקדוטלי, אבל ייתכן שהוא משמעותי הרבה יותר בין נתניהו לגנץ ולהפך. גם חברת הכנסת אסנת מארק תהיה איתנו בנושאים הללו. ב-8:30 נהיה עם היום במשכן, ונזכור את פעולות הכנסת נכון ליום הזה, וגם אולי מבט לאחור על מה שהיה השבוע בכנסת. ב-9 נתפצל לוועדות, ואני מזכיר לכם, זו תקופת פגרה גם השבוע הבא, שבוע הבא ביתר סט הוא תקופת פגרה, אבל בכל זאת, הוועדות מתכנסות כי יש קורונה וחשוב לקבל החלטות ולפקח על עבודת הממשלה, אז ב-9 ועדת החוקה תועבר כאן בשידור חי וישיר, וכרגיל, כפי שאתם מכירים, יהיה מעניין, כי זה לא שמתכנסים רק בנושא ענייני, אלא גם נלחמים פוליטית, וזה מגיע לטונים לפעמים צורמים מאוד. ב-2 תהיה כאן מזל מועלם עם פרלמנט הצהריים, סיכום חדשות היום עד לאותה שעה. וב-5 המגזין בשפה הרוסית, סיכום השבוע הפוליטי עם נועה לוי. ב-6:30 כיכר הכנסת עם ווליד טאהא, חבר הכנסת יהיה שם. ב-7 ציוצי ערב, ב-7:30 ערב טוב כנסת, וב-8 משכן לילה עם הדוקטור הני זובד. ויכול להיות שגם אני אבליח לאיזה עניין, למשל, כדי לסכם את השבוע, כאן במשכן. עוד לא ברור לנו, אבל ייתכן שכן, אנחנו שוקלים את זה. טוב, זה מה שצפוי, וכרגיל כל הוועדות גם בשידור חי, בכנסת.tv, זו אתר ערוץ כנסת, וזה לא עוד אתר, אלא זה אתר שלא רק שיש בו את כל השידורים שהיו ושהווים, אלא אתם יכולים גם לערוך בעצמכם קטעים ולבודד לרשתות החברתיות, לוואטסאפ, לשלוח וכו'. טוב. עד כאן העניין הזה, בואו נעבור לציוצים. שוב בוקר טוב לכם. ממשכן הכנסת בירושלים, אנחנו מביאים לכם את ציוצי בוקר, ומתחילים בעיתונים. אז הנה, ידיעות אחרונות. שימו לב לכותרת הראשית, המגפה הכלכלית. כמעט יותר מ-130 אלף ללא עבודה. יותר מ-130 אלף ללא עבודה בפעם השנייה, אבל מספר הישראלים המובטלים הוא עדיין מיליון. כמעט מיליון מובטלים ישראלים, ויותר מ-130 ללא עבודה בפעם השנייה, כלומר סבב נוסף. 75% ממי שנשלחו לחל"ת בסגר השני כבר היו במצב הזה. הצעה לקבינט ליישם את המודל הגרמני, המדינה תשתתף בשכר העובדים שלא יפוטרו, והדבר הזה מוצע ומוצע ומוצע. אבל הוא לא. הוא לא קרה. הוא לא קרה. טוב, העימות בארצות הברית, שמעתם על זה אתמול כאן בהרחבה אצל יובל, אבל הכותרות בידיעות אחרונות עדיין זועקות את זה. אורלי אזולאי אומרת, עשו בושות. עינב שיף מדבר על ההתפוררות, אני מניח של אמריקה. ציפי שמילוביץ' על עמד במשימה, לדעתי היא מדברת על ביידן. ואלון פינקס על משחק באש, או משחק באש, תלוי איך קוראים את זה. אבל הנה, מהבן שלך היה מכור לסמים ועד סתום כבר. העימות הנשיאותי שירד הכי נמוך שאפשר. 500 שקלים קנס לאושפיזין. השנה חוגגים לבד בסוכה. אסור לארח, אסור לטייל. אז מה אפשר בכל זאת לעשות עם הילדים בחול המועד? יש מדריך וידיעות אחרונות. ועוד מעט נהיה בספורט, אבל הנה משהו שלא תראו שם, אז נראה לכם את זה כאן. מאמן נבחרת ישראל ברעיון זוהם, ההתאחדות פגעה במוניטין שלי. הדליפו את הדרישה שלהם שאני אקצץ בשכר. וזה מאכזב. נדב צנציפר וליאור בן עמי. במוסף החג וגם קצת פרומוים היום. טוב, בואו נעבור למעריב. המאבק על הסגר, עימות בקבינט הקורונה. הדיון שעסק באסטרטגיית היציאה חשף שוב
את חוסר ההסכמות בין הליכוד וכחול לבן, חילופי דברים קשים בין גנץ לנתניהו, שביקש לצמצם עוד את מרחק היציאה מהבתים. ראש הממשלה, המגבלות עשויות להימשך כשנה. כשנה. בין ההצעות, הגדלת כנסות למפרי הנחיות. והכנסת אישרה את החוק להגבלת הפגנות בתקופת הסגר, את זה אתם כבר מכירים. בן כספית, אסטרטגיית יציאה מדעתנו. הוא מדבר על הדברים השונים שעלו אתמול, כמו הגבלה והידוק סגר ל-200 מטר יציאה ואולי 100. הכי מביש בהיסטוריה, זה הכינוי שמצטטים במעריב ככינוי לאימות אתמול בארצות הברית. מרבית הפרשנים וכלי התקשורת סיכמו את האימות הראשון כאוטי, כן? כאוטי, אני טוב ובואו ומבולגן. טראמפ דיבר אבנו, המת של יריבו. ביידן קינה את הנשיא ליצן. וגם נמשכת הכוננות בצפון, יממה לאחר שחשף ראש הממשלה בנאומות מתקן טילים של חיזבאללה בלבנון, גורמים צבאיים מדווחים כי אין שינוי בהיערכות המתוחה, כלומר היא לא ירדה. אם ציפיתם שבעקבות הנאום ירדה, נדמה לי שהגענו שהיא דווקא תעלה, כי אם אנחנו מציפים נושא, אז הבנתם. ישראל היום, בואו נראה. דיון סוער בקבינט על אסטרטגיית היציאה. היציאה מהסגר תהיה איטית, בזמן שהתחלואה בשיאה, חילוקי דעות קשים בקבינט הקורונה, עימות בין נתניהו לגנץ, ראש הממשלה דרש לקצר את טווח היציאה מהבית ל-200 מטרים, והוסיף, הסגר יכול להימשך עד שנה, בינתיים הוא הוארך עד ה-14 באוקטובר, גם זו הציעה הגדלת כנסות ושיעור בתסכול, חזרה ללימודים רק אחרי חנוכה. האם כך או לא? ושימו לב הכותרת שמביא עם עתי תוכפל, נשאל אגב אודותיה, את השר יזהר שי, מסתמן כחול לבן תתמוך בחוק עוקף בגץ למען נתניהו. אני מזכיר לכם שבהסכם הקואליציוני, כחול לבן בעצם התחייבה שגנץ הוא ראש ממשלה חליפי, גם נתניהו הוא ראש ממשלה חליפי, נכון? אבל העסק הזה יכול להגיע לבגץ, מכיוון שראש ממשלה חליפי הוא בעצם דינו כשר, ועל פי הלכת דרעי פנחסי, אדם שיש נגדו כתבי אישום צריך להתפטר, אלא אם הוא ראש ממשלה, ולזה אין תקדים. אז כשהוא יהיה ראש ממשלה חליפי, הוא כאילו ייאלץ להתפטר, ויכול להיות שכחול לבן יתמכו בפסקת התבגרות זמנית. טוב, אז זה הסיפור, וקרב בוץ הוא מנצח אחד טראמפ. כן, תראו מה זה, ישראל היום פוסק שטראמפ הוא המנצח. פוסק. אני לא הייתי פוסק שביידן הוא המנצח, אבל אני גם לא בטוח שטראמפ ניצח. אבל איש והאדם שהוא תומך בו, לפי הנראה. טוב, בואו נעבור לספורט. כמה דברים. תנו לי להתאפס על עצמי קודם. אוקיי, בואו נתחיל מזה. זה החשוב והאחרון. מכבי תל אביב הודחה מהמשך המשחקים בליגת אלופות, לא הפילה לשלב הבתים, הפסידה 3-1 לזלצבורג, היא פיגרה מהדקה ה-16, השוותה בשער נפלא של קרצב בדקה ה-30, אבל פנדל סמוך להפסקה, ולאחר מכן שער נוסף בדקה ה-68, הביאו לתוצאה 3-1, מכבי אפה, אבל היא יכולה להתנחם בעובדה שהיא תהיה בליגה האירופית, והגרלה של הבתים היא מחר. אדוניס, אגב, המאמן של מכבי, הורחק בשני צהובים, כרטיס אדום, מתווכח עם השופט על הפנדל. ממש לפני שעה קלה, הלייקרס עולים ל-1-0 על מיאמי בסדרת הגמר של ליגת ה-NBA. ההיט כבר היו ב-13 נקודות יתרון בפתיחה, מיאמי היט, אבל התפוצצות של לוס אנג'לס הפכה את הכף וסדרה ניצחון 116-98. והעניקה יתרון בסדרת הגמר. אנטוני דייביס כיכב עם 34 נקודות, ולברון הוסיף דאבל, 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 זה מאזן דו-ספרתי כפול. וקטשטרופה, זו כותרת שכבר השתמשו בה בעבר בהקשר של עודד קטש, שהיה במאמן מכבי תל אביב, עכשיו כשהוא בירושלים, קטשטרופה, פועל ירושלים מודחת ברבע גמר ליגת האלופות, 92-65 עם מובסת מול בורגס, בלט, תמיר בלט עם 6 עיבודי כדור, ו... זה לא נראה טוב, היא צריכה לחשב מסלול מחדש, תחזור מהטונה מהר מאוד. בואו נעבור לקריקטורות, מה קורה שם? הנה שניים מהאנשים היותר עם פינס ככה, עם סגנון. מיקי זוהר ודונלד טראמפ. יצאת ממש גואלי באימות שלך, מאיר טראמפ למיקי זוהר, על מה שהוא אמר לרדיר כמאל מרח, ואז הוא אמר, תודה גבר, גם אתה לא הכזבת. מעריב, חבורת הכל סבבה. אמר אותו ברבש לדני קושמרו, וזה תפס, מכיוון שאורי פינק שם את חבורת הכל סבבה של בלפור, שמביטים ממרפסת ביתם, עבר החוק להגבלת ההפגנות. כן, כן. שלא יגידו לכם, תראו, יכול להיות שנתניהו אומר שההפגנות טובות לו פוליטית, כי זה מתבטא בסקרים, מבחינתו.
אני לא בטוח, אבל נגיד, אל תאמינו לזה יותר מדי, קחו את זה בקורת מלח, מכיוון שסקרים, זאת אומרת, מחקרים מראים שברגע שמספר המפגינים והבאז הציבורי עובר מספר מסוים של אנשים, גם אם זה לאורך זמן במצטבר, המנהיג מתחיל להיות לחוץ. אז אני לא בטוח שהוא רגוע בהקשר הזה, אני לא משוכנע. ובישראל היום בקריקטורה, השנה נזדקק להרבה יותר קישוטים לסוכה. כן, כך זה, הבנייה לסוכות. טוב, בואו לבו אותי אל קיר הציוצים שלנו, וכרגיל, במדינה כמו שלנו, בכלל, אנשים מוצאים פורקן בציוצים, בין אם זה בסגנון נאות ובין אם זה כבהמה. שימו לב, למי שהיה פעם שוער נבחרת ישראל ומקור לגאווה, למרות הרבה מאוד טעויות ופלטות שלו, ראו נא את השרשור הזה. נדב אייל מצייץ מיקי זוהר הוא אלבון לכולנו, ימין ושמאל. מה מגיב אותו דודו אוואט? קודם כל עם שגיאה מטורללת שמלווה רבים בחברה הישראלית, שאחמד טיבי יוריד מהדוכן את מי שהוא רצה לא צייצת, אז מר אוואט, תלמד קודם כל לכתוב, כשאחמד טיבי יוריד מהדוכן, בסדר? זה לא ש. אין דבר כזה, זה לא קיים. זה מעיד עליך, יותר מאשר עלינו. אז שאחמד טיבי יוריד מהדוכן את מישהו רצה, לא צייצת צביעות לחלוטין, אל תדבר בשמי, מיקי זוהר מייצג אותי ואני גאה בו, ציוני אמיתי. נו, אז חבל שדודו אוואט, שמנסה להיות הכדורגלן האינטליגנטי, שהצליח בעסקיו, לדעתי הוא גר עדיין בספרד, מאוד פטריוטי לגור כל הזמן מעבר לים, לרדת מהארץ, נכון? אחלה ליכוד. ממש, פנטסטי. הוא אכן גר בספרד, נדמה לי. לדעתי הוא גם מחזיק במניות של קבוצת כדורגל, או לפחות מנהל טכני של קבוצה כזאת, אם אינני טועה. בכל אופן, עונה לו מיקי זוהר. תודה רבה, דודו, אתה גאווה לכולם, בכך שאתה מביא את העמדות שלך ללא חשש וללא מורא. אתם מבינים, תמיכה בשלטון זה דבר שדורש להיות ללא מורא, נו. אבל התרגלנו. בכל אופן, רז שכני כותב לו, לא הבנתי, כבודו. אחד, זו דמוקרטיה. שתיים, דודו אוואט מביא את דעתו לטובת השלטון. איך הוא יכול לחשוש? מה הקשר למורא? שלוש, ראוי לעניות דעתי שתתנצל על דבריך באירוע, כבד אותך ואת הכנסת ואותנו. אגב, מיקי זוהר ממשיך ועונה לרז שכניק, אבל זה בסוף לא מסתיים בהתנצלות. מה שכן, יושב ראש הכנסת יריב לוין שוחח איתו, וגם זה לא הסתיים בהתנצלות, אבל הייתה מראית עין של ניסיון לטפל. טוב, הלאה. עוברים לנפתלי בנט. אני קורא לממשלה לצאת בקמפיין פרסומי עוצמתי לעטיית מסכות, להתאים מסרים למגזרים השונים, לטפל בערוצי ההפצה של המחלה, ערוצי ההפצה של הפרסומים הללו, להגיע לכל פינה במדינה, מסכות מצילות חיים, מסכות מביסות את הקורונה. אלה הדברים. טוב, יאיר גולן, או, תראו, משהו מעניין. יאיר גולן כותב אתמול את הדבר הבא, או בשפתו של דודו אוואט, יאיר גולן רושם את הדבר הבא. אפשר להוסיף עוד נפטרת למניין הקורונה, מפלגת העבודה. איציק שמולי התחיל את הקריירה שלו במחאה החברתית, אמיר פרץ הוביל מחאת עובדים. אתמול שניהם הצביעו בעד ביטול זכות המחאה ובעד סתימת הפיות בשביל ראש הממשלה האובססיבי. אני מתבייש בכם. חברים, יש כאן טעות אחת. הם לא הצביעו. הם לא הצביעו בעד הדבר הזה. זה לא היה. זה כמו שסמוטריץ' שאל האם אגודת העיתונאים גינתה את ההתקפה על ערוץ 20 בהבימה, בעמדת שידור שלהם. הם גינו, וסמוטריץ' כמובן בא בטענות. תראו, האמת, עכשיו, זה דווקא טוב לטיעון שלי. כי כשאתם רואים שזה בא משמאל, וכשאתם רואים שזה בא מימין, אתם מבינים את הטרלול שהגענו אליו. אנשים כותבים דברים בלי לבדוק, זה לא מעניין אותם, והם גם לא מבינים לאיזה אסונות זה יכול להוביל. זה יכול להוביל לאסונות. כן, הלאה. מיכאל האוזר טוב, גלי צהל. הפגנה בקבר בן גוריון בשדה בוקר הערב, הזיה. אלה הדגלים השחורים מפגינים על קבר בן גוריון. מה הפואנטה? עכשיו הם נזכרו שבן גוריון לא היה הכי דמוקרטי. נו, אז מה הם רוצים? אתם לא רוצים ש... כלומר, אתם כן רוצים שנתניהו יהיה בן גוריון במובנים מסוימים, ואתם לא רוצים שהוא יהיה בן גוריון במובנים אחרים. זה לא היה גן עדן. טוב. כן, אריק אלמן, בואו נראה, חדשות בחדרי חרדים. ליצמן חוזר למשרד השיכון ויאלץ לקבל את אישורו של גנץ. אז לאחר הפרסום, ליצמן פנה בשעות האחרונות בבקשה רשמית לגנץ, בו הוא דורש לאפשר לו להתמנות לסגן שר תחת המכסה של כחול לבן, גנץ טרם קיבל את ההחלטה. לכאורה, גנץ, בשם תומכה ואנשים שהוליכו אותו אל המקום שבו הוא נמצא היום,
צריך לומר לו, לא, אדוני. מצד שני, אתה רוצה את החרדים בסוף כלשון מאזניים בפעם הבאה, נכון? ואתה רוצה שיזכרו אותך לטובה. בגלל זה צריך לחשוב. כן, יוסי תתיקה, זוכרים את התקופה שעיתונאים איתרו רשימות לכנסת? לבחירות לכנסת הבאה, צעדי הכישרונות הפוליטיים יחזרו אחרי רופאים. כן, זה נכון, האמת שרופאים הפכו פה לסלבריטאים. טוב, לא לציטוט, והיום בלא לציטוט, מישהי שבוודאי רוצה שנצטט אותה, אחרת היא לא הייתה מעלה את הקטע הזה, האחרון והחדש של ציפי שביט, שכן, הנה. עוד רגע, אני מנסה להתחבר לזום. כל יום אותו דבר. שנייה, אתם לוחצים. המורה תראה אותי עכשיו. אלוהים שלי, תשמע מה שקורה. יש פה קורונה וזה מצב קשה. חיברו אותי לזום. ולא יודעת כלום, לא מבינה איפה ללחוץ וזה ממש טלטום. מנסה כל הזמן ולא מצליחה, אני בעצבים, הלכו לי החיים. כן, כשלא לקחו אותך לג'מבו, זה מה שקורה, צריך להסתכל בזום. הילדה שלא מזדקנת. טוב, עד כאן הפרק הזה שלנו. אנחנו חוזרים ב-8 בוקר טוב כנסת. עכשיו יניר מתווך, והיום יניר עם חבר הכנסת מהליכוד, דוקטור שלמה קרעי. צפייה מהנה, חוזרים עוד מעט.